שלום כולם, כאן בועז פיילר. שלום ג'ורג'יה, את רוצה לבוא להגיד שלום? בבקשה. מה שלומך? את יודעת שהרבה זמן לא ראו אותך כבר בסרטון. ג'ורג'ינה. נכון. את רצית להגיד משהו לצופות ולצופים על השבוע מבחינה אסטרולוגית, ג'ורג'יה? אה, צ'ו צ'ו. אז מה שלומכם? איזה זמנים, אה? אנחנו מדברים על השבוע שבין 14 ל-21 בדצמבר 2019. פה אנחנו מדברים על מה שקורה בשמיים ומשפיע על כולנו בני כל המזלות. סלחו לאופני השבת, אופנועני השבת, כפי שנאמר במקורותינו. כמו נהג של שבת, רק זה אופנוענים של שבת. והם יוצא תרועתם למרחקים, כפי שאמרו חכמים. זה זמן מאוד אינטנסיבי. זה זמן שהרבה דברים משתנים בו. גם אתם. חלק מאיתנו מרגישים את זה יותר, חלק מאיתנו מעורבים בזה פחות, אבל האנשים שמסביבם גם מעורבים. וככה, אינטנסיביות והדרמה יכולה לפרוץ לחיינו לא רק מ... עצם איזשהו תהליך פנימי שמתחולל אצלנו, אלא תהליכים שמתחוללים אצל אנשים יקרים ואהובים לנו. אני רוצה שתזכרו שני דברים. אחד, כפי שאמרתי בווידאו הקודם, לא להזיז את המצלמה ג'ורג'יה, גם את זה אמרתי בווידאו הקודם, אבל כפי שאמרתי בווידאו הקודם, אנחנו לא בזמן טוב כל כך לעשות החלטות הרות גורל ארוכות טווח. ולכן אם אתם יכולים לחכות עם החלטות כאלה, חכו עוד שבוע, שבוע וחצי. אוי, קורה כלום. אם חייבים להחליט, תחליטו. אבל תנסו לא לעשות את זה בצורה שתהרוס את הטוב יחד עם הרע. והדבר השני הוא ששינוי הוא לא אופציה. אי אפשר שלא להשתנות. והמנטרה שאני רוצה שתיקחו לא רק לשבוע, אלא בכלל לחיים שלכם, זה שנו את עצמכם, שנו את העולם. נשבע לכם, אני בא לי לעשות את זה בקעקוע. Change yourself, change the world. It's the only way this world is going to change. כן, ג'ורג'יה, יפה שאת מסכימה. ג'ורג'יה אומרת שרק כך אנחנו נוכל לשנות את העולם. הבחירות הקטנות שלנו, כן, ג'ורג'יה את צודקת. לא להשתמש בכלים חד פעמיים. לא לצרוך דברים מן החי. או לפחות להמעיט כמה שניתן. אתם לא צריכים עכשיו להיות רדיקליים. אתם לא צריכים ללכת ולא לקנות יותר שום דבר שיש בו סיבים סינתטיים, כי אתם יודעים שזה יוצר מיקרופלסטיק במים שאתם שותים אחרי זה. אבל להעדיף בדים טבעיים. הבחירות הקטנות שלנו ביום-יום, כמה חשמל אנחנו משתמשים, כמה מים, איפה אנחנו שמים את הכסף שלנו, במי אנחנו משקיעים, מה אנחנו בתור צרכנים? אנחנו רק צרכנים? מאיפה בוקע הקול הפנימי? האם הוא בוקע כתגובה לגירוי חיצוני באיזה פרסומת או משהו? או שהוא באמת בוקע ממני? השאלות האלה משנות אתכם, משנות את מי שאנחנו ומשנות את העולם, והעולם חייב להשתנות. והעולם משתנה. והשינוי רק מתגבר, והשינוי ימשיך ויתגבר עד ינואר, סוף ינואר, בוא נגיד, אנחנו נרגיש את זה גם בפברואר ואפילו במרץ. ומי שלא משתנה יכול לקרוס. זה לא שאם אתה לא משתנה הכל נשאר אותו דבר, לא, אתה הולך אחורה בזמן שהעולם מתקדם. וזה רק נהיה יותר חריף עם הזמן. אם יש עוד משהו שאני רוצה להבטיח, ושתזכרו, זה שמה שיהיה טוב ממה שהיה. זה לא שלא צריך לעבור דרך דינים, וחס וחלילה חס שלום, שלא נעבור דרך דינים, שנעבור רק דרך חסד. אבל, כפי שאנחנו יודעים, העולם הזה לא פטור מכאב, הוא לא פטור מצער, הוא לא פטור מכעס. יהיו עדינים בדרך אל אותה ארץ מובטחת, אבל זאת צריכה להיות לנגד עינינו.
אנחנו צריכים להיות מונעים מתוך אהבה לויז'ן הזה שאנחנו רואים אל מול עינינו. לא מתוך פחד ממה שעלול להתרחש. אהבה וכעס יוצרים אומץ. כעס יכול להיות מונע גם מפחד, גם מאהבה, אבל פחד ואהבה הם שני כתבים. אז מה קורה לנו השבוע? השבוע הזה הוא זמן מדהים להתחיל לעשות את השינויים האלה, להתחיל לעשות אותם ברמה היותר חברתית, היותר פילוסופית, היותר מחשבתית, היותר רגשית, לאפשר לחדש להתקיים, להתקדם קדימה, להתרחב, להאיר את כל המקומות שהיו חשוכים אצלי בחיים. שבוע מעולה לזה, ומבחינה אסטרולוגית אני מדבר על משולש שיש לנו השבוע בשמיים, בין אורנוס בשור וצדק בגדי. וכן, ג'ורג'יה, נכון, ובאמצע השבוע הדבר הזה יהפוך להיות משולש גדול, שזה אפילו יותר חזק ממשולש רגיל, שנקרא Mystic Triangle, כשהירח יצטרף אליהם. והיום הזה יהיה מצוין להגשמה במיוחד, ואני מדבר, אני חושב, על ה-17 לחודש. אז מהבחינה הזאת יש לנו שבוע שהוא מאוד טוב להרחבה ולהתקדמות ולתחושה של הרפתקה מחודשת בחיים, לתחושה שאפשר, לתחושה שהאור מתגבר על החושך. ואם זאת, אל לנו ללקוט באופטימיות יתר או בבטלה, שכן למעשים שלנו עתה יש ערך אסטרטגי. נכון, חשוב מאוד, ג'ורג'יה. יחשבו שאני משוגע שאני מדבר ככה עם החתולה. אתם יודעים שאני עושה את זה רק בשביל להצחיק אתכם, נכון? כי פשוט מפריע לי באמצע הסרטון כל פעם. כאילו יש לה דברים להגיד, אז אני מנסה להכניס את זה בצורה עיתולית, אבל אני לא באמת משוגע. בסוף השבוע שבתאי יעמוד במשושה למאדים. זה זמן מאוד מאוד מבורך מהבחינה הזאת שכל האימפולסים שלנו תופסים כיוון הרבה יותר בוגר, הרבה יותר אחראי. אנחנו בעצם מסוגלים לקחת רגע ולשים את הסיר לחץ בצד ולהסתכל לאיפה אנחנו רוצים להתקדם וליישר את הפעולות שלנו עם אותה מטרה. זאת השפעה שתהיה שם לכל אורך השבוע, אבל מתחזקת ותהיה מדויקת ביום חמישי. עדיין, כפי שאמרתי גם בסרטון שעבר, יש בשמיים אנרגיות מבלבלות. יום אחרי זה מרקורי יעמוד במרובה לנפטון. זה אנרגיות שיכולות לגרום לנו לעשות הרבה טעויות, לא להסתכל על פרטים חשובים, לא להבין דברים נכון. זה זמן קלאסי לחוסר הבנה בין אנשים, חוסר הבנה בתקשורת. ולכן אני מציע שלפחות בהתקשרויות בינינו לבין הסביבה, אנחנו נהיה מדויקים ונוודא שהכל הובן ושאנחנו הבנו בשבוע הקרוב. אבל הנה, הדברים מתחילים להתבהר. הנה הכיוון מתחיל להיראות. הנה, מה שהיה אוטופי ובלתי אפשרי עד היום בחיים שלכם, הופך לאפשרי. ומי שעושה לשם את הצעדים הקטנים והקבועים, זה אתם ואני ביחד. כאנושות, כטיפות בתוך אוקיינוס גדול, אנחנו מרכיבים את הזרמים שמרכיבים את הגלים שיוצרים את האוקיינוס. ואנחנו הולכים קדימה. ובנימה אופטימית זו הייתי רוצה לסיים ולהגיד לכם, עזבו את הימים, קחו את מה שאמרתי לכם, הוא חשוב, תפעלו על פיו. אני אוהב אתכם, תחיו הרבה ותשגשגו. להתראות. Thank you.